במשך שעות ארוכות נחקר בלהב 433 זאב רז, שפרסם פוסט שקרא להכיל דין רודף על ראש הממשלה שפוגע בדמוקרטיה וכינה אותו בן מוות. מדובר כאן באכיפה בררנית. אנחנו רואים מדי יום הסתה מפורשת כנגד היועצת המשפטית לממשלה, ואתה יודע מה? בשלוש שנים האחרונות יותר מ-1,000 מפגינים נגד נתניהו נפגעו מידי תומכיו, בצמתים, בכיכרות, בגשרים. זאת הייתה הסנונית הראשונה להחלטה שקיבלו אמש במשטרה ובשבק לטפל בהסתה נגד אישי ציבור שמופיעה בתקשורת וברשתות החברתיות. לא יהיו מפגינים סוג א', מפגינים סוג ב'. מסיתים סוג א', מסיתים סוג ב'. עבריינים סוג א', עבריינים סוג ב'. אני מגבה את המפכ"ל, את ראש השבק, במאבק שלהם נגד המסיתים. חקירה נפתחה גם נגד עורך הדין דוד חודק, שהצהיר כי אם מישהו יכריח אותו לחיות בדיקטטורה, הוא לא יהסס לפתוח באש חיה. אני בהחלט מתנצל על הדברים שאמרתי שלא הובנו כראוי. הסערה סביב הפוסטים ושלל האמירות הגיע היום גם לשולחן הממשלה. האיום הזה הוא תוצאה ישירה של הסתה חסרת אחריות שמקבלת רוח גבית וגיבוי ולפעמים אמירות מפורשות מהאופוזיציה. אסור לעבור על כך לסדר היום. אני מצפה מראשי האופוזיציה לפעול להרגעת הרוחות בעם. גם שרי הקואליציה הצהירו בזה אחר זה בכניסה לישיבת הממשלה שאסור שההסתה הזאת תעבור בלי תגובה. ומה שקרה כאן בשבועות האחרונים זה שאנשים המטיפים על דמוקרטיה עושים הכל בעצם, לצערי אני אומר את הדברים, כדי להרוס אותה. אני קורא לכל רשויות אכיפת החוק לנקוט ביד הקשה ביותר נגד המסיתים. לא יכול להיות שמנסו את הדמוקרטיה כדי להסית לרצח כנגד ראש הממשלה וכנגד נבחרי הציבור. הגיע הזמן שיבינו, הם הפסידו, שיקבלו את ההפסד בכבוד, שיאפשרו לדמוקרטיה לעבוד. באופוזיציה גינו את הדברים, אבל תרחו להדגיש כי לא שמו מהקואליציה הזעזוע זהה כשאיומים כאלה כוונו נגדם. הנה לדוגמה דברים שאמר יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד לאריה גולן ביומן הבוקר בכאן רשת ב'. אני גיליתי את זה בתקיפות ומיד. ואגב, לא ראיתי שנתניהו היה כל כך מזועזע כשאיימו על חיי ועוד יותר מעליי איימו על נפתלי בנט. כמובן זה גם מזיק למחאה. זה מסוכן, אני מגנה כל הסתה לאלימות שהמשטרה תחקור. נתניהו עשה זה מסיבת עיתונאים ביציאה מפריז, כי אז הוא יודע שזה מסיט את הדיון ממה שחשוב. הנשיא הרצוג קרא היום להרגעת הרוחות. הדיון הזה מתלהט למקומות מאוד מאוד מסוכנים. ואני קורא מכאן לכל מי שעוסק בוויכוח, תעצרו רגע, תנשמו, תעצרו רגע גם את כל התהליך, תנשמו עמוק, תאפשרו הידברות, כי יש רוב עצום בעם שהיה רוצה הידברות. ובינתיים בוועדת החוקה, חוק ומשפט, נמשרת החקיקה של התוכנית המשפטית, ונמשך גם העימות בין יושב ראש הוועדה שמחה רוטמן ליועץ המשפטי של הוועדה. אם הצעת חוק יסוד השפיטה, תיקון חיזוק הפרדת רשויות, מחזקת את הכוח הקואליציוני. אני חושב שלעומת הרשות, היא נותנת לקואליציה יותר כוח. לעומת האופוזיציה? לעומת... כן, בוודאי! חברי הקואליציה ממשיכים להבהיר כי הם לא מתכוונים לעצור את החקיקה גם לצורך הידברות, ומבחינתם היעד ממשיך להיות לחוקק כמה שיותר מהר את התוכנית המשפטית.